שלום ילדים, עוד מעט אקריא לכם סיפור מקסים שאני בטוחה שתאהבו. מה שיפה בספרים זה שהם עוזרים לנו לחשוב על מה שקורה בהם. וככה אנחנו יכולים להיכנס לעולם של דמיון, עולם של צורות וצבעים, חיות וחיוכים. אז גם אם ההורים נראים קצת מודאגים וגם אם נשמעת אזעקה וצריך להגיע למרחב המוגן, תמיד תזכרו שזה רק לזמן קצר, רק לכמה דקות. ועוד מעט נחזור לעולם הדמיון, המקום שאנחנו הכי אוהבים. אז בואו נתחיל. מלח מים, מאת תמר בן אביר שומר. בשדה קטן, בתוך כוורת, ביחד עם עוד המון דבורים, חיות להן שתי אחיות, הדבורה מלח והדבורה מים. הן עמלות יומם וליל, בונות תאים לדבש, מתעופפות אל השדה הפתוח, יונקות צוף מתוק ומעבירות אבקה מפרח לפרח. מלח מתחילה מוקדם בבוקר, ומים מצטרפת בצהריים. כשהן יוצאות מחוץ לכוורת, מים חוששת מחיות ואנשים, אבל מלח תמיד אומרת לה, שווה להסתכן לפעמים כדי לעשות קסמים. בוקר אחד קמה מלח ושאלה את אחותה, מים, איך לא נמאס לך לעשות כל יום את אותו הדבר? לא מתחשק לך לצאת לבד, להתרחק מהכוורת ולהתעופף לאן שאת רוצה, בלי שיגידו לך מה לעשות? שוב קמת לעוקץ מלח, זמזמה מים. לי טוב ככה, אני לא מחפש הרפתקאות, אחותי. אוף, תמיד את הורסת, התאכזבה מלח. טסה והתיישבה על חלת הדבש. ובינתיים חלפו הימים. החורף עבר ובא האביב. ובחוץ השדה פורח, בכוורת המולה. הדבורים מזמזמות ומייצרות דבש לקראת החג. נכנסות ויוצאות, עובדות ומייצרות, וצוברות עוד ועוד כוחות ליום המחר. באחד הערבים קיבלה מלח החלטה. נמאס לי להרגיש שאני תקועה, שאני מפספסת. מחר עם שחר אצא לבד בשקט, בלי לספר לאף אחד, אפילו לא למים. כשהגיע הבוקר, יצאה מלח חרש מהכוורת והתעופפה. מים פקחה חצי עין דאוגה, והחליטה לצאת בעקבות אחותה בשקט בשקט. מלח התרחקה, ועפה לשמי האביב הבהירים. וכמו שדמיינה, התחושה הייתה נפלאה. לפתע שמעה ציוץ. מי את? אמרה ציפור קטנה. מי? אני? אף פעם לא ראית דבורה? הופתע המלח. כמובן, ראיתי, אבל אני מתכוונת, למה את לבד? שאלה הציפור. כי נמאס לי להיות ביחד כל הזמן. החלטתי לצאת לבד למסע, זמזמה מלח. מוזר, אמרה הציפור. מוזר? למה את מתכוונת? גרדה מלח במחושיה. כי בזכותך גם אני אוכלת, צייצה הציפור. אמא שלי הסבירה לי שעם הצוף המתוק שאתן שותות מהפרחים, אתן לוקחות איתכן גם את האבקה שלהם, מעבירות אותה מפרח לפרח, וככה הצמחים מתרפים ונולד הפרי. אני כל כך אוהבת פירות. באותו זמן התחבאה מים בתוך ענפי עץ ועקבה חרש אחר המתרחש. מלח התמלאה גאווה. את רואה כמה כוח וקסם יש לכן ביחד? כיף להיות דבורה. קרצה הציפור ונעלמה.
מלח פרסה כנפיים, רקדה וטסה. הציצה אל מקומות מסתור וטעמה טעמים לא מוכרים. פתאום עלה קול רחש באדמה. נמלה חרוצה זחלה ועל גבה מסע של גרגירים. שלום נמלה, ברכה אותה מלח. הנמלה נאנחה. אוי, דבורה, דבורה, כמה טוב לך שאת מסוגלת לעוף. בזמן שאני מעמיסה מזון וסוחבת אל הקן, את מספיקה להאביק שדה שלם. הלוואי שגם לי היו כנפיים. תודה, נמלה חכמה. מעולם לא חשבתי על היתרון הזה. זמזמה מלח, ונחתה על האדמה כדי לעזור לנמלה הקטנה לסחוב. תודה לך, את דבורה נהדרת, אמרה הנמלה, ונעלמה אל תוך הקן. מלח המשיכה במעופה, והתרחקה עוד ועוד, ואפילו שהשמש התחילה לשקוע, לא היה לה אכפת. היא רצתה להמשיך לחקור ולגלות, ואולי לא לחזור לכוורת, אף פעם. אוי לא, אוי לא, אל תעקצי אותי, מלח מים, מלח מים! שמעה קול מוזר מקצה שביל, וילד קטן ששתי ידיו על ראשו רץ מבוהל ונעלם בתוך שיח. מלח נעלבה. ילד, למה שאקוץ אותך? אני רוצה להכיר אותך. למרות שבעצם אולי אתה כבר מכיר אותי? מכיר אותך? לא, התפלא הילד. אז איך זה יכול להיות שקראת בשמי? מלח. הילד צחק. כי אמרתי מלח מים, מלח מים, ככה לימדו אותי להגיד כשאני נתקל בדבורה. חשוב שתדע שאנחנו הדבורים לא קצות בלי סיבה, רק אם אנחנו מרגישות שמאיימים עלינו. אז זה אומר שאת דבורה טובה? שאל הילד בהקלה. כולנו טובות. עוגת דבש, אתה אוהב? לטבול תפוח בדבש, אתה אוהב? להריח פרחים? התלהבה מלח. בטח שאני אוהב, איזה שאלה, אמר ויצא מתוך הסבך. אז בבקשה, עכשיו אתה יודע שכל זה קורה בזכותנו. אנחנו עפות מפרח לפרח, אנחנו יונקות צוף, מפזרות אבקות ועושות קסמים. יונתן, יונתן, בוא הביתה. הארוחה מוכנה. נשמעה קריאה מתוך בית סמוך. אוי, שכחתי. אני חייב ללכת, משפחה שלי מחכה, התנצל יונתן. היה לי כיף להכיר אותך, ותמשיכי לעשות קסמים. מלח התבוננה אל חלון הבית וחשבה. כבר מאוחר, אולי גם לי מחכים בכוורת. קול מוכר נשמע מאחוריה. מים? הסתובבה מלח בתדהמה. מה את עושה פה? אחותי היקרה, מאז הבוקר אני עוקבת אחרייך. נכחתי בכל מפגש ומפגש שלך והתרגשתי כל כך. גם אני התרגשתי, אחותי. הציפור, הנמלה והילד עזרו לי להבין עד כמה בנות מזל אנחנו, הדבורים. השתיים התחבקו. מים הגישה למלח את כנף ימינה, וביחד הן התעופפו הביתה. בכניסה לכוורת פגשו מלכה מודאגת ומאחוריה חבורה גדולה מזמזמת. בנות, היכן הייתן? כל כך דאגנו, כבר הוצאתי משלחת שלמה לחפש אחריכן, לפני שהערב ירד. מלח התבוננה סביב בעיניים נוצצות. תודה לכן, דבורים, תודה על הכל. אחרי היום, בזכות החיות והאנשים שפגשתי בדרך, הבנתי שאין דבורים כמונו. והכל יצאו במחול, רקדו וזמזמו. אבל לא עד מאוחר ממש, כי אתם יודעים, מחר יום חדש, ומישהו צריך להכין את הדבש. הסוף. תודה רבה.